אני מעיין פוגל, אני אמנית רב-תחומית, אני ציירת, אני מאיירת. אני התחלתי ללמוד גם תיאטרון בובות ותיאטרון רחוב, ואני מדריכה במוזיאוני חיפה. התחלתי לעשות אומנות כבר בילדות, בבית, תמיד היו חומרים והשראה, כי אמא שלי הייתה מורה לאומנות. האומנות שלי עוסקת בחיים עצמם, בחיי היום-יום, בפשטות. זה בעצם אוסף של רגעים, של מפגשים, של מקומות שעברתי בהם. החלום הפרוע שלי הוא לייצג את ישראל בביאנלה בסן פאולו. חשוב לי שמי שמתבונן בעבודות שלי ירגיש את המורכבות, שיש שם סיפור, יש שם מפגש אמיתי וכנה.